מאז שפרצה המלחמה, אני מרגיש כאילו מישהו תפס את העולם והרבב אותו. צד אחד, טבח, מלחמה, חטופים, עוד הותר לפרסום, עוד פצוע קשה, כל כך הרבה משפחות שנהרסת עם החיים. איך אפשר בכלל להמשיך לנשום בתוך כל הדבר הזה? מצד שני, כשאני מסתכל עלינו, ולתת לעצמנו איזה בוס על המצח. איפה יש אדם כזה? סיפורי גבורה מטורפים, התנדבות, ערבות הדדית, כל המילים האלה שאני אשמע עוד פעם כמו איזה קלישאה, פתאום קבלים לנו מול העיניים לתחייה בלייב. אבל בזמן האחרון מתחילות לזלוג במרחב מנגינות ישנות. של שנאה ופירוד ומחלוקת. וואלה, זה לא מריח טוב. את האמת שאני יכול להבין את זה. כל אחד אכפת לו מנגינה. וכל אחד בטוח שהוא יודע מה צריך לעשות ואיך צריך לתקן. וכל אחד בטוח שהדרך שלו זה הדרך הנכונה, ושהוא צודק. אבל ראינו כבר לאן הצדק הזה מוביל, שהמציאות נתנה לנו חתיכת כף על הפנים. אז למה אנחנו כל כך מסתבכים? מה הסיפור שלנו? תכלס, זה סיפור עתיק של אלפי שנים. סיפור של עם שנופל וקם ונופל וקם, ותמיד ממשיך לבחור בחיים. אנחנו חלק מסיפור מדהים של עם מלא הוד וגבורה, עם ישראל, שכבר אלפי שנים לחם להאיר את העולם. יש לנו גורל משותף ויש לנו עתיד משותף. ועכשיו הגיע הרגע לכתוב את החלק שלנו בסיפור. שכל המוות והכאב והצער לא יהיה לשווא. כי יש לנו ייעוד שאין לאף אחד אחר. ועמוק בפנים, מתחת לכל ההבדלים וכל הלבושים, כולנו רוצים את אותו דבר. להביא עוד טיפה אור לעולם.